אז היי, אני נועה קורמן, ואני פה לדבר איתכם על כסף. ספציפית אני רוצה לדבר על מקרים שבהם אנחנו חושבים שאנחנו עושים את ההחלטה הזולה, ואנחנו עושים את הבחירה הזולה, ובסופו של דבר ההחלטה הזאת מתבררת כיותר יקרה ממה שחשבנו. לפני שאני אתחיל אני אציג את עצמי ממש בשתי מילים. אז אני DevOps כבר בערך נראה לי אפשר להגיד באזור ה-11 שנה. בשנים האחרונות אני גם מפתחת. אני עובדת בחברה ממש קטנה שנקראת Elementary Data כמפתחת וכ-DevOps. ותכלס, אני באתי לפה כי זאת הזדמנות ממש טובה להראות לכמה שיותר אנשים תמונה של הכלב שלי. זה ברונו. תודה. זהו, עכשיו קצת, כשהוצאתי את זה מהסיסטם, זה לא ברונו, אני רוצה לשאול אתכם, כמה מכם מרגישים שאתם מתעסקים בכסף, לאו דווקא בצורה יומיומית, אבל בכסף של האינפרה, בהוצאות, בכל מה שקשור לזה. מגניב. אני תכננתי להגיד לכם שאני צריכה שכולכם תרימו ידיים, אבל זה קרה, אז סבבה, יופי. אז כולנו בעצם הלכנו לתפקיד שהוא טכנולוגי, ואנחנו מוצאים את עצמנו מתעסקים לא מעט בקוסט. בין אם זה לקבל החלטות על פי קוסט, הרבה פעמים אנחנו ננסה לקבל החלטות כמה שיותר מקצועיות, כמה שיותר טכנולוגיות, את המוצר הנכון, את המוצר שעונה לי על הצרכים, אבל הרבה פעמים הקוסט שלנו ייכנס לתוך ההחלטות, ובעצם משפיע על ההחלטות שלנו, ואנחנו ננסה לעשות החלטות כמה שיותר זולות לחברה. עכשיו, אני רוצה לדבר בדיוק על זה, כמו שאמרתי, וזה נושא ענק. זה נושא שאני יכולה באמת לדבר עליו שעתיים. לא רצו שאני אדבר על זה שעתיים, אז אני אדבר על זה רק חצי שעה. ומעצם זה אני הולכת לדבר על 3 נושאים עיקריים, דברים שאני פגשתי, דרך סיפורים שאני חוויתי. והנושא הראשון שאני רוצה לדבר עליו, זה נושא שיש שיגידו שהוא קצת בנאלי. אינסטנסים. אז איך בעצם אנחנו יודעים איזה אינסטנס טייפ לבחור, או על איזה קלאס או פמילי ללכת? כולנו מכירים את הטייפים של AWS, כולנו מכירים את ה-Memory Optimized, יותר Performance, פחות Performance, CPU Optimized, אבל לא יודעת מה איתכם, לי אישית לא קרה עדיין מצב שמפתח בא אליי ואמר לי, וואלה, יש לי סרוויס שהוא Memory Bound, ואני צריך בשבילו 8 ג'יגה Memory בשרת. זה לא קורה. בדרך כלל אנחנו ננסה ללכת על משהו שהוא מתאים לנו. עכשיו, מעבר לזה, אם אנחנו DevOpsים יחסית חדשים בחברה, אם אנחנו בחברה קטנה יחסית, אז אם יתמזל מזלנו, אנחנו נגיע לחברה ויש לנו בערך שבוע להקים את כל האינפרה, ואם לא יתמזל מזלנו, אז אנחנו נגיע לחברה וה-CTO או אחד המפתחים הראשונים כבר הקימו את האינפרה, ואנחנו עכשיו תקועים עם בחירות שהם עשו, שהם בחרו. אז איך בכל זאת נעשה את ההחלטה הזאת של באיזה אינסטנסים להשתמש? אנחנו בדרך כלל נלך על האינסטנסים היחסית זולים, היחסית לא יקרים לחברה, שעדיין עומדים בסקייל שלנו. אנחנו לא נמכור בזול את הסקייל שלנו, אנחנו צריכים דברים, אנחנו לא רוצים באגים, לא רוצים אינסידנטים, אבל אנחנו כן נלך על משהו שהוא קצת יותר זול ממה שאנחנו בדרך כלל הולכים. באופציה אחרת היינו הולכים עליו. ואנחנו אומרים, בסדר, הכי גרוע, אנחנו הולכים לאינסטנסים האלה, והכי גרוע, אנחנו נגדיל, מה הבעיה? ובדיוק על זה אני רוצה לדבר, על מה הבעיה. אז אני רוצה לספר את זה דרך סיפור מהחיים האמיתיים, על DevOpsית בחברה חדשה, תיאורטי לחלוטין, שהגיעה לחברה חדשה, ומזלה לא התמזל, וה-CTO והמפתח הראשון כבר הקימו את האינפרה ובחרו אינסטנסים, היה שם EKS מעל EC2, והאינסטנסים שהם בחרו הם T3'ים. עכשיו, אני לא יודעת כמה מכם מכירים את T3, אני אסביר על זה ממש בקצרה. T3'ים הם שרתים שהם זולים. למה הם זולים? כי הם ברסטבל. מה זה אומר שהם ברסטבל? זה אומר שיש בייסליין כלשהו של CPU שאנחנו משתמשים בו, ויש לנו קרדיטים שאנחנו צוברים לאורך זמן. הקרדיטים האלה יש להם לימיט כלשהו של צבירה, וכשאנחנו רוצים שהמערכת שלנו תשתמש ביותר CPU ממה שהיא משתמשת בבייסליין, תקפוץ מעל הבייסליין, אנחנו משלמים על זה בעצם בקרדיטים. אז בתמורה לקרדיטים אנחנו יכולים לקפוץ, לעשות קפיצות של CPU. עכשיו, כשדיברתי עם מישהו ואמרתי לו שאנחנו משתמשים ב-T3'ים, המישהו הזה
קהל במקרה, אני לא אשרוף אותו, הוא אמר לי ש-T3 זה לא טוב לפרודקשן, עדיף לא להשתמש בהם בפרודקשן. עכשיו, זה חצי כוח נכון. והסיבה שאני לא לגמרי מסכימה עם האמירה הזאת, זה כי אנחנו באותה סביבה, היה לנו סביבה די קטנה. סביבה שיש בה API שיש בו קפיצות בעצם, והקפיצות האלה מתאימות בדיוק לשימוש של ה-T3, כי בעצם יש קפיצות, בוא נגיד פעם ביום, או למשך כמה שעות ביום, יש לנו קפיצה בשימוש של ה-API, אנחנו עולים ב-CPU מעל הבייסליין, ואנחנו משלמים על זה בקרדיטים, ושאר הזמן אנחנו באמת עומדים בבייסליין ויכולים לצבור את הקרדיטים שלנו. מעבר לזה, באותה סביבה היה גם Airflow שמריץ ג'ובים פעם בשעה. וגם, שוב, זה מתאים מושלם ל-T3, כי יש לנו פעם בשעה את הקפיצה הזאת ב-CPU, ובכל שאר היום אנחנו על בייסליין סבבה, על צריכה יחסית נמוכה. והשתמשנו ב-T3 והכל היה סבבה. ובעצם, אחרי כמה זמן החברה צמחה ויש עוד לקוחות ועוד POCs, והתחלנו להרגיש עומס. והעומס הזה התחיל להיות מורגש ב-CPU של השרתים. ויש לנו 100% CPU. עכשיו אני רוצה להזכיר שאנחנו בחיים האמיתיים פה, אנחנו באמצע תקלה, כל אחד בצוות מתעסק במשהו אחר, לאף אחד אין זמן להתעסק בזה, אנחנו רוצים לפתור את זה כמה שיותר מהר. אז איך נפתור את זה? די בקלות. נעשה מה שכל אחד מאיתנו נראה לי היה עושה, ניקח את ה-T3, אנחנו היינו על T3 Extra Large באותו זמן, ניקח את ה-T3 Extra Large, נהפוך אותו ל-T3 2 Extra Large, פשוט נגדיל את השרתים שלנו. אם אנחנו מעל EKS ואנחנו לארג'ים, אפילו נוסיף עוד שרת עכשיו, וזהו, ופתרנו את הבעיה, ובאמת פתרנו את הבעיה, באמת העומס ירד, והחיים המשיכו כרגיל, והמשכנו בפרויקטים שלנו בכל מה שצריך, ופתרנו את האינסידנט, רק שבערך חודש, חודשיים אחרי, שוב יש עוד לקוחות חדשים, ועוד POCs חדשים, ושוב אנחנו מתחילים להרגיש עומס, ושוב ה-CPU עולה ל-100%, והפעם זה כבר לא מרגיש כל כך נכון בעצם להגדיל את השרתים שלנו. כי זה מתחיל להרגיש כמו פלסטר, ולא רק שזה מתחיל להרגיש כמו פלסטר, אני לא כל חודשיים הולכת להגדיל את השרתים שלי, במיוחד לא פי 2. ואז בודקים וחוקרים, ורואים ש-T3 הם לא השרתים שנכונים לנו. ורואים שבעצם הקרדיטים שלנו הם על 0, בעוד שה-CPU שלנו על 100%. ומעבר לזה רואים גם שבדוקומנטציה של AWS הם בעצמם אומרים, אם אתם משתמשים מעל אחוז כלשהו של CPU, לא משתלם לכם להשתמש יותר ב-T3. תעברו ל-M4, M5, וזה מה שעשינו, עברנו ל-M4, וכשעברנו ל-M4 ראינו שלא רק ש-M4 מספיק טוב לנו, גם עם M4 אנחנו יכולים להשתמש בפחות ריסורסים. על M4 במקום להיות, בעוד שהיינו ב-T3 2 Extra Large, על M4 אנחנו יכולים להיות ב-M4 Large. סליחה, היינו על 2 Extra Large. סליחה? למה לא בחנתם את T3 Unlimited? אני אדבר על זה אחר כך, כאילו אני לא אגע בזה, אבל יש פה כמה סיבות למה לא בחרנו, אני פשוט לא רוצה להיכנס לזה, כי כבר לקחו לי חלק מהזמן. אז גילינו ש-M4 בעצם, M4 Extra Large יהיה מספיק טוב לנו, ואנחנו יכולים גם להוריד את הריסורסים. עכשיו, נראה לי שכל הסיפור הזה זה סיפור די בנאלי שחלקנו עברו, חלקנו מכירים, זה לא סיפרתי פה משהו נראה לי שאף אחד לא מכיר, אבל אני רוצה לקחת את הסיפור הזה ולהסתכל עליו מנקודת מבט שנייה של כסף. לקחתי את המחיר של T3 ושל M4 מריג'ון רנדומלי, היחס ביניהם הוא די דומה ברוב הריג'ונים, וכדי שאני אוכל לתמחר שנייה את התקלה הזאת נקרא לה, אני לוקחת פה אני יוצאת מכמה נקודת הנחה. נקודת הנחה ראשונה, כדי שיהיה לי קל יותר לעשות את החישובים, זה אני אומרת, יש לנו סביבה קטנה של 3 שרתים. נקודת הנחה שנייה שאני יוצאת ממנה, זה שחודש ראשון היינו סבבה על ה-T3 Extra Large, וחודש שני היינו בעומס והיינו חייבים להגדיל ל-T3 2 Extra Large. אז אם אני עושה את החישוב ואני בודק את המחיר של T3 Extra Large, אני רואה שזה עלה לי בחודש הראשון $414, בחודש השני היינו חייבים להגדיל $829 על ה-T3 2 Extra Large, ואם אני אסתכל שנייה על המחיר של ה-M4 לחודש זה $518. עכשיו, לקחנו את ה-T3 בין השאר כי הם היו זולים, אבל בואו נגיד שמראש הייתי בוחרת ב-M4. אז בחודש הראשון, אם מראש הייתי בוחרת ב-M4, הייתי יוצאת בהפסד של $103. אבל בחודש השני הייתי יוצאת ברווח של $310. וחשוב להגיד, שוב, לקחתי פה
הרבה משתנים, כאילו הרבה הנחות שעוזרות לי לחשב, אבל גם שמקטינות כנראה את הפרופיט הזה, שבסופו של דבר יוצא 16% מתוך המחיר ההתחלתי ששילמנו. כנראה שבדרך כלל יהיה לנו יותר שרתים, התקלה הזאת תיקח יותר זמן, יהיו פה יותר דברים, והמחיר הזה יהיה הרבה יותר, ההפרשים האלה יהיו הרבה יותר גבוהים ממה שאני מראה פה. עכשיו, חלקכם אולי חושבים עכשיו, רגע, מה אנחנו ב-2012, את מדברת איתי על להגדיל שרתים, על זה, יש לי קרפנטר, יש לי אוטוסקיילר, הם עושים איזה קסם, הם מגדילים לי את השרתים, מקטינים לי את השרתים, הם עושים מה שצריך. ואתם צודקים, יש קרפנטר, יש אוטוסקיילר, וכל דומיו, וזה יכול לעשות לכם את כל הקסמים שצריך, אבל יש פה סיכון בפני עצמו. כי כשאתם משתמשים בכלים כאלה, אתם קודם כל רוצים לוודא שהלימיטים שלכם נכונים, שהכלי, שהקרפנטר או אוטוסקיילר, מגדיל בצורה הנכונה ובזמן הנכון את השרתים שלכם. מעבר לזה, אתם רוצים לוודא שבפול של האינסטנסים, של הקלאס או של הטייפ, שממנו הקרפנטר או האוטוסקיילר בוחר, יש את השרתים שמתאימים לסביבה שלכם, יש את השרתים המתאימים ואת הכלים המתאימים בעצם. כי כל הדבר הזה, אם לא תנהלו אותו כמו שצריך, יכול בסופו של דבר לעלות לכם הרבה יותר, כי יכול להיות שהאוטוסקיילר יעלה ויעלה ויעלה את השרתים, ואתם תגלו על זה בבילינג בעוד חודשיים-שלושה. עכשיו, כשאני סיפרתי את הסיפור הזה למישהו, סיפרתי לו, השתמשנו בסוף ב-M4, והוא שאל אותי את השאלה הכי מעצבן שהוא יכול לשאול אותי, שזה למה לא M6? שזה לא רחוק מהשאלה שלך. וזאת שאלה מעצבנת, כי התשובה היא, לגבי לפחות ה-M6, התשובה היא ככה, לא יודעת, לא ראיתי, לא הכרתי, לא ידעתי. ויש פה בעצם מרדף אינסופי סביב, יש פה שאלה בקהל גם של מה זה M6, יש פה מרדף אינסופי סביב הפצות וסביב שרתים וסביב טייפים חדשים שיוצאים, בין אם זה ב-AWS, ב-GCP, כלים חדשים שיוצאים, ואנחנו צריכים לדעת מתי להגיד סטופ. מתי מצאתי שרת שהוא מספיק טוב לי, שהוא עומד בתנאים, שהוא עומד במה שאני צריכה, עומד בסקייל, והוא הוריד לי את המחיר המספיק, כדי שאני אוכל להשתמש בו ולהירגע, ואני לא צריכה לחפש כל הזמן את השרת שיוזיל לי בעוד איזה סנט את המחיר, או יהיה קצת יותר טוב לסקייל שלי. ואז אנחנו נשארים עם שתי שאלות. שאלה ראשונה זה איך אני מחשב מראש בכלל שהשרת הזה יוריד לי את העלויות, ושאלה שנייה זה איך אני יודע שהוא בכלל יעמוד לי בסקייל. אז מבחינת העלויות, סבבה, אפשר לעשות את החישובים שאני עשיתי, לקחת קצת נקודות הנחה, ובעצם לעשות את החישובים ולראות שבאמת זה יוריד לי את העלויות לאורך הזמן. בשאלה של הסקייל זו שאלה קצת יותר קשה, והדרך שאני אוהבת ללכת בה זה בנצ'מרק. עכשיו, ברור לי שאם יש לכם סביבה של 200 שרתים, אתם לא תעשו בנצ'מרק על כל ה-200 שרתים האלה, אתם לא תשנו את האינסטנס טייפ לכולם ותשבו ותחכו, תראו אם יש תקלה או שזה עומד סבבה בסקייל, אבל יש פה הרבה דרכים אחרות לעשות את הבנצ'מרק הזה, בין אם זה על סביבת דב שלכם, בין אם זה להקים סביבת בנצ'מרק נפרדת, משלה, קטנה, שמדמה את פרודקשן, ואם יש לכם עכשיו, רובנו מתעסקים גם בלואו טסט, בסטרס טסט, אם יש לכם את זה, אז בכלל מדהים, אפשר לקחת את הסביבת בנצ'מרק הזאת ולדמות איך הסביבה שלנו תיראה בעוד חודש, בעוד חודשיים, איך הקלאס הזה יעמוד בסקייל שלנו בעוד חודש, חודשיים, שנה, וכמה זה יעלה לנו. וברור שליצור סביבה כזאת יעלה לנו גם כסף בפני עצמו, אבל בדרך כלל הכסף שנחסוך בעזרת מה שנגלה, יהיה עדיף על הכסף שנבזבז בסביבת בנצ'מרק הזאת. עכשיו, אני אסגור שנייה את הנושא הזה של האינסטנסים, אבל אני רוצה להישאר שנייה על הסיפור של הבנצ'מרק, ופשוט לדבר עליו בנושא קצת אחר. והנושא הזה זה Data Warehouse'ים. Data Warehouse'ים זה לא הכלי הכי נפוץ ביקום, אבל לאט לאט בשנים האחרונות מתחיל להיות שימוש ב-Data Warehouse'ים קצת יותר גובר, ואנחנו בתור חברת דאטה משתמשים כמעט בכל Data Warehouse שקיים, החל מ-Redshift עד BigQuery, Spark, דאק אני יודע שעדיין אין לנו, אבל אנחנו, הלוואי. והדאטה warehouse האהוב עלינו זה Snowflake. אנחנו משתמשים בו הרבה, ולאחרונה הרגשנו שהסנופלייק שלנו מתחיל לעלות לנו קצת יותר מדי.
הסיבה שאנחנו משתמשים בכל ה-Data Warehouse'ים זה בעיקר לעשות טסטים למערכת של עצמנו, והרגשנו שעבור סביבת טסטים אנחנו משלמים על Snowflake קצת יותר מדי כסף. עכשיו חשוב להגיד, הצורה שבדרך כלל Data Warehouse'ים מתמחרים את כמה כסף משלמים עליהם בסוף החודש, זה בדרך כלל יהיה לפי זמן ריצה של query. ככל שה-queries ירוצו יותר זמן, יהיו יותר כבדים, ככה אנחנו נשלם יותר בסוף החודש. אז אנחנו רצינו להוריד פה את המחיר, ועשינו את הדברים הבנאליים שבדרך כלל עושים, שיחקנו לדאטה ווירהאוסים, בדרך כלל יש פיצ'רים נחמדים של אוטו-רזיום ואוטו-סספנד, כשאין שום דבר שרץ, תוריד את הדאטה ווירהאוס, כשדברים מתחילים לרוץ ויש משהו בקיו, אז תעלה חזרת הדאטה ווירהאוס. אז שיחקנו עם זה קצת, ניסינו להגיע לאיזה שיפורים. מעבר לזה שיחקנו גם עם הקוויריז שלנו, שיחקנו גם עם הזמן ריצה של הקוויריז, ניסינו להקטין אותם קצת, וגם ניסינו להקטין את כמות הקוויריז שרצים לנו בו זמנית, או סליחה, לא בו זמנית, לאורך היום בדאטה ווירהאוס. והרגשנו שאנחנו הגענו למיצוי כלשהו, ועדיין המחיר של הסנופלק הוא גבוה. אז הלכתי ודיברתי עם חברה שהפנתה אותי לחבר, שהפנה אותי למאמר, שזה מאמר על בנצ'מרק שהם עשו בעצם, חברה בשם Underspend. והבנצ'מרק הזה שהם עשו, זה בנצ'מרק, הם לקחו ספארק, הם הריצו ספארק מעל EC2, והם הראו איך להגדיל את האינסטנס טייפ שעליו הספארק רץ, משפר להם את העלויות של הספארק עצמו. עכשיו, מצד אחד זה היה לי כזה mind blown, מצד שני זה מאוד הגיוני, כי ככל שהאינסטנס יותר חזק, הוא יריץ את הקוויריז יותר מהר, וככה המחיר של הדאטה ווירהאוס בכללי ירד. ואני ראיתי את הדבר הזה, ואמרתי, קצת קשה לראות פה, אבל כאילו כמובן שיש איזה sweet spot, כאילו משלב מסוים הסכום מתחיל לעלות, ואני ראיתי את הדבר הזה, ואמרתי, וואלה, מגניב, אני רוצה גם לעשות כזה, אני גם אעשה כזה, מה הבעיה? ולקחתי את הסנופלק שלנו שוב, בגלל שהוא טסטים, אז הוא היה איזה אקסטרה שמאל. לקחתי את האקסטרה שמאל הזה, הפכתי אותו לשמאל, וישבתי וחיכיתי איזה יום-יומיים, וראיתי באמת שהזמן ריצה של הקוויריז יורד, וראיתי שהמחיר פר קווירי יורד גם הוא, וזה היה ממש מגניב לראות, אבל בו זמנית ראיתי גם שהמחיר הכללי של הדאטה ווירהאוס שלי עולה. אז הבנתי מזה שפשוט לא הגעתי לסוויט ספוט. אז אני אקח את השמאל והפוך אותו למדיום, ואחכה עוד יום-יומיים לראות את השיפורים, וראיתי באמת שוב שהזמן ריצה של הקוויריז שלי ממשיך לרדת, ושהמחיר פר קווירי ממשיך לרדת, אבל המחיר הכולל של הדאטה ווירהאוס המשיך לעלות. ואני מגיעה למצב שקצת לא נעים לי, כי זה לא הכסף של עצמי שאני שורפת פה, ואני יוצרת את הבנצ'מרק, ואני אומרת, אוקיי, בואו שנייה נבין מה קרה פה. ואחרי קריאה די קצרה אפילו, גיליתי שסנופלייק, המחיר שלהם לא מתבסס רק על הזמן ריצה של הקוויריז, הוא מתבסס גם על האפטיים של הדאטה ווירהאוס. מה שאומר שהבנצ'מרק שלי יכל לכלול גם להגדיל את הדאטה ווירהאוס כדי שהקוויריז ירוצו פחות זמן, אבל הוא היה צריך להתמקד יותר בקונקורנסי של הקוויריז. אם הייתי מריצה אותם כמה שיותר באותו זמן, אם כולם מרוצים באותו זמן, על דאטה ווירהאוס יחסית חזק שיכול להריץ את כולם בזמן סביר באותה שעה למשל, אז המחיר היה יורד משמעותית. עכשיו, למה אני מספרת על הכישלונות שלי? אני מספרת על זה כדי להעביר נקודה, והנקודה היא שכשאנחנו נכנסים לבנצ'מרק, בדרך כלל יש לנו בראש את מה הגארדרייל שלי, מה החסמים. אני באה להוריד פה את הסכום שאני משלמת, אני בתמורה לזה מוכנה להוריד זמן ריצה, אני לא מוכנה שיהיו לי פחות משתמשים במערכת, מה הגבולות שלי, מה הגבולות גזרה בעצם של הבנצ'מרק שאני עושה עכשיו. אבל בו זמנית, השאלה שאני באמת צריכה להיות איתה בראש, זה מה הפרייסינג מודל של המערכת שאני משתמשת בה. כי בעוד שבדאטה ווירהאוסים, בדרך כלל, הפרייסינג מודל מבוסס על הזמן ריצה של הקוויריז, אז ב-RDS הפרייסינג מודל מבוסס בכלל על EC2. ובעוד שבקינזיס או ברדשיפט הפרייסינג מודל מבוסס על throughput, אז ב-S3 וב-SQS הפרייסינג מודל מבוסס על ווליום או על טראפיק. עכשיו, לבוא עם הידיעה הזאת מראש לבנצ'מרק, תעזור לי להבין מה אני צריכה למקסם בכלל, על מה אני צריכה לעבוד בבנצ'מרק הזה. מעבר לזה, לדעת הדברים האלה יכולים גם לעזור לי להבין באיזה כלי להשתמש. האם הכלי שאני משתמשת בו, יכול להיות שיש לי עכשיו מלא בקשות APIs, אבל כל בקשה היא מאוד מאוד קטנה, ואז זה אומר לי שאני צריכה להשתמש בכלי כזה ולא אחר.
עכשיו, חשוב לי להגיד שאני לא משתמשת בכל כלי AWS שיש. כל הדוגמאות שנתתי פה זה לפני שבניתי את ההרצאה, הלכתי לחבריי הדב-אופסים ושאלתי אותם מה המקרים בדיוק כאלה שקרו לכם, שבעצם אתם הרגשתם שעשיתם את הבחירה הזולה והבחירה הזאת התבררה כיקרה, וכל הדברים שהראיתי פה זה דברים שאנשים העלו, שאנשים נתקלו בהם, בין אם זה באמת בבנצ'מרק לא נכון שהם עשו, ובין אם זה פשוט לבחור את הכלי הלא נכון ולגלות את זה בדיעבד ולשלם עליו הרבה. אוקיי, הבטחתי 3 סיפורים, וזה לא יהיה הרצאה על בזבוז כסף אם אני לא אדבר על third parties. עכשיו, כשאני אומרת third parties, אני מתכוונת ל-third party מול פתרון in-house שאנחנו נפתח בעצמנו. ו-third parties בדרך כלל יהיה הבחירה היקרה יותר. בדרך כלל אני אעשה את זה כדי לחסוך בזמן פיתוח, כדי לחסוך בתחזוקה, כדי לחסוך בדברים כאלה, ואני אהיה מוכנה לשלם על זה יותר כסף. ותמיד יש את השאלה, שואבים שם? אוקיי. תמיד יש את השאלה. כן, תמיד יש את השאלה של שואבים שם? בפודקאסט שואבים. וקיום. אז תמיד יש את השאלה של מתי אני אשתמש ב-third party בעצם. עכשיו, מצטערת, יש את הרעש, יש לי בעיות קשב וריכוז, אני לא... אוקיי. אז יש את השאלה של מתי אנחנו נשתמש ב-third parties. עכשיו, לצערי הרב לא באתי לפה עם תשובה, או לא באתי לפה עם פתרון כסף, באתי לפה עם רשימה. אמרו לי שהרשימה הזאת מכוערת, אני מצטערת, אבל זאת הדרך היחידה שלי להעביר את הנקודה. כשאנחנו רוצים לבחור האם להשתמש ב-third party או לא, אנחנו ניצור לעצמנו רשימה, אנחנו נגיד, אוקיי, מה הדרישות שלנו, אנחנו נתמחר את הרשימה הזאת ונבין פתרון מול פתרון, איך כל אחד מהם עונה לנו על הבעיה, והאם הוא עונה לנו על הבעיה. יש מצבים שבהם אנחנו נתמחר את הרשימה הזאת, ברור שגם אגב לכל חברה יש את הרשימה שלה, יש מצבים שבהם אנחנו נתמחר את הרשימה הזאת, כי יכול להיות שנקודה אחת יותר חשובה לי מאחרת, יש מצבים שחלק מהנקודות לא אכפת לי מהם בכלל במצב הנוכחי. עכשיו, שוב, אמרתי סיפורים, אז סיפור. כשאני הגעתי לחברה, אנחנו בדיוק היינו בהתחלה, התחילו לקוחות ראשונים, והיינו בלי מטריקות. והמנהלים באו ואמרו לי, אנחנו חייבים עכשיו מטריקות, ולא רק שאנחנו חייבים מטריקות, אנחנו רוצים דאטה-דוג. אנחנו השתמשנו בדאטה-דוג בחברה הקודמת, אנחנו רוצים עכשיו דאטה-דוג. וסבבה, הלכתי לאנשים, שאלתי קצת את דעתם, אנשים שיצא להם להשתמש הרבה בדאטה-דוג, שאלתי קצת לדעתם, וכולם אמרו לי, ושלא יצא פה לשון הרע או משהו, דאטה-דוג מערכת מעולה, וזה גם מה שכולם אמרו לי, אבל בו זמנית אמרו לי, יקר. קחו בחשבון שכשאתם משתמשים בדאטה-דוג זה קצת יקר, ואולי שווה שתהיו עם יד על הדופק. סבבה, חזרתי עם התשובה הזאת למנהלים, והם אמרו, כן, כן, דאטה-דוג, אנחנו רוצים דאטה-דוג, סבבה. התחלנו להשתמש, ומעבר לזה עשינו את הרשימה. הרשימה שלנו נראתה ככה בהתחלה, יש פה ירוקים, אדומים, צהובים, מגניב. מעבר לזה, אבל הבנו שהרשימה שלנו בעצם נראית ככה. כי אלה הדברים שחשובים לנו, ולא רק שהיא נראית ככה, היא נראית ככה. כי אנחנו עם לקוחות כרגע, וה-time to market זה הדבר שהכי חשוב לנו, כי אנחנו חייבים את המטריקות האלה. אז מגניב, יש לנו פה מלא ירוק, אדום אחד קטן. נתחיל להשתמש בדאטה-דוג. והתחלנו להשתמש, ואחרי כמה זמן פתאום יש לנו גם לוגים. אז לא נכניס את הלוגים גם לדאטה-דוג. ויש לנו גם סינתטיק טסט שאנחנו צריכים. אז נעשה גם את זה בדאטה-דוג, הכל סבבה. ואנחנו ממשיכים להגדיל את השימוש בדאטה-דוג, ולא אמרתי, אבל כשעלינו לדאטה-דוג, עלינו על איזה פלן של סטארט-אפים, היה לנו קרדיטים לשנה, היה לנו שנה חינם בעצם, והנה אנחנו מוצאים את עצמנו לקראת סוף השנה הזאת, עושים הכל כדי להוריד את המחיר של דאטה-דוג. כי בעצם עשינו את הרשימה הזו, היינו חכמים, עשינו את הרשימה מראש, הבנו שזאת המערכת הנכונה לנו, שזה מה שאנחנו רוצים להשתמש בו, אבל אז המשכנו להשתמש ולא עשינו עבור כל פיצ'ר, היינו צריכים לעשות את הרשימה הזאת מחדש, היינו צריכים להבין מה הפתרון השני, מה הפתרון אין-האוס בעצם מול דאטה-דוג, או שאולי יש third party אחר, האם המחיר הזה שווה לנו, האם יש לנו אולי פתאום דרישות אחרות בסינתטיק טסט, האם אנחנו בלוגים יכולים להשתמש במשהו אחר או לעשות את זה בצורה אחרת? לא הסתכלנו על זה, ואז הגענו למצב שאנחנו באמת צריכים לחסוך הרבה יותר. למה? כי הרשימה שלנו נראתה ככה. וזהו. אני אשאיר אתכם עם זה.
זהו, אז דיברתי פה באמת על 3 נושאים, 3 דברים שבעיניי יכולים, עם קצת חשיבה קדימה, יכולים לעזור לכם לייעל את הכסף שאתם מוציאים בחברה, ואולי אפילו להתעסק בזה קצת פחות לאורך הדרך, ולא כל חודש-חודשיים לעשות איזה פרויקט של קוסט. ואני פנויה לשאלות אחר כך, ותודה רבה.